נוחות, פשטות, אינטראקטיביות וחיסכון בזמן וכסף הם רק חלק מהיתרונות של הלימוד המתוקשב. חברת פוקסמט בשיתוף אלישע הדרכות רפואה גאים להציג קורס עזרה ראשונה מתוקשב ללמידה בכל זמן, מכל מקום. באמצעות הלומדה תוכלו להכשיר את עובדיכם בצורה יעילה ומבוקרת מבלי לפגוע בתפוקת העבודה ולעכב את פס הייצור. אין עוד צורך בהתעסקות עם תאומי הדרכות לעובדיכם. מהיום, כל עובד יוכל לקבל גישה למערכת הלימוד האינטרנטית ללמידה בכל מקום, אפילו מהבית. מערכת הלימוד האינטראקטיבית מכילה את כל התוכן המקצועי הנדרש להכשרת העובדים כמגישי עזרה ראשונה. הסמכה באמצעות הלומדה, בשילוב תרגול מעשי של שיטות ההחייאה, מסמיכות לקבלת תעודת מגיש עזרה ראשונה ומוכרות כגמול השתלמות. על אילו תכנים מדובר? אנטומיה ופיזיולוגיה, מושגי יסוד רפואיים, החייאת מבוגר, ילד ואפילו תינוק, טיפול בטראומה, חבישות ועצירת שטפי דם, פגיעות מורכבות בבטן, ראש וחזה, פגיעות עמוד שדרה, ועוד מגוון תכנים חיוניים להכשרת עובדיכם. מחקרים מוכיחים שלימוד מתוקשב, e-learning, יעיל פי כמה מהדרכה תיאורטית ולמידה עצמאית. אבל מה עושה את מערכת הלימוד שלנו לכל כך מיוחדת? בתהליך פיתוח הלומדה הושקעו משאבים רבים בכדי להביא את חוויית הלימוד המתקדמת ביותר, תוך שימוש בתצוגות ויזואליות מרשימות, קריינות תוכן, הפקות וידאו מקצועיות המדגימות את התהליכים המעשיים, הפעלות ומשחקי למידה. כל זאת, בכדי להגיש לחניכים חוויית לימוד מעניינת ומעשירה, שתקצר משמעותית את זמן ההכשרה שלהם, וכמובן תחסוך לכם כסף. הרבה כסף. השתמשו בלומדה בכדי להכשיר את עובדיכם כמגישי עזרה ראשונה, על ידי מערכת למידה מתוקשבת, אפקטיבית ומעניינת. והכל בלחיצה על כפתור. מכל מקום, בכל זמן. שימו אותנו במבחן וצרו קשר עוד היום לקבלת פרטים על לומדת עזרה ראשונה.